So ma sipurim ha-meraglim omrim sheheim hem tzadikim gedolim sheolam haba lo shayach lahem hem lemailam olam haba. V'gam hem hochu b'shlichut kol am Yisrael בשליחות מוישה רבנו לדייתך, לדייתך, הם נקראים דור דעה, שיצאו ממצרים היו נקראים דור דעה, אז אחורה איך הם היו יכולים ליפול? אם הולכים הדעת עצמנו, יכול להיות שניפול. כתוב הרמי פרמשלנה, אז היה בחורף, ורמי פרמשלנה היה עולה איזה הר, אבל ההר היה מלא קרח. נו? אז הוא היה הולך על ההר ויורד מצד השני ולכת ישר למקווה. הוא עשה את זה כל שבת או כל יום. אולי בשבוע היה הלך עם סוס שם, אבל היו אחד, שתי אורחים שבאו, רמי פרמשלנה, מה היחידיות שלו? אתה חושב שאף אחד לא יכול לעלות למעלה? אנחנו ניסע ונלך. אז הם התחילו ללכת על ההר ונפלו, שברו עצמות, לא יודע מה קרה. שאלו רמי פרמשלנה, אבל איך אתה עושה את זה? איך כבודו עושה את זה? אנחנו יודעים שזה רק אותך, ואנחנו לא יכולים, אנחנו שברנו עצמות והכל. הוא אמר מילה מקושה למעלה, שמקושה מלמעלה לא נופלים. אותו דבר, אנחנו באים בשליחות של מויש רבינו, וכל בני ישראל, זה ממש כוח גדול מאוד, איך הם נופלים למטה? אז הם אמרו, והם קיבלו את ארץ ישראל, במחשב ובדיבור, אבל לא במעשה. הם אמרו, אני לא יכול, אנחנו לא יכולים לרד למטה. לא יודעים מה יקרה. אז הם קיבלו את הארץ במחשבה. ואילם המחשבה. אבל העיקר זה מעשה דירו בתחתינים, זה העיקר. אבל למה מסתכלים עליהם כמו צדיקים? מסתכלים על השורש שלהם. השורש שלהם הם מיוחדים עם הקודש ברוך הוא, הם צדיקים כשרים, השורש שלהם. אבל השורש צריך להתלבש בתוכם, לא להישאר בשורש. יודעים את היצר הרע, זה טועיב למעלה,
עד שזה ירד ואחרי זה הוא נהיה רע. בשור שם היצהר לא רוצה שאתה תציית לו. כמו הזיינה שבא לבן של המלך ורוצה לפתות אותו. היא לא רצה שהוא ישמע אליה. אותו דבר מיצהר. אין רע יורד מלמעלה. וזהו. אותו דבר שפרשס חוקס הקדוש ברוך הוא אמר למשה תרים נחש. מה נחש? הנחש זה נחש הצפייני. יצהרה. יודעים מה עשה הנחש, הנחש לפני זה, בזמן של אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא אמר להסתכל למעלה בשורש של הנחש, נחש הקדמוני. שהשני של הנחש הקדמוני הוא טעיף, ועל אין רע יורד למעלה. כן, למטה זה נהיה ככה. אבל למעלה זה טעיף מאוד. שאין רע יועד למטה. זה אותו דבר עם איוב. הוא לא הרהר אחרי הקדוש ברוך הוא. בגלל אין רע יועד מלמעלה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר למלך המובס. אל תיגע בו. באיוב בעצמו תיגע. אין לך רשות. וכל יהודי רוצה לעשות מצוות. כל יהודי. בגלל זה יש דין של כפן עשוי עד שיהיה מריצים. יכולים לקפות יהודי עד שיגיד אני רוצה. כמו בגט. והבעיה של העגונות יכולים לקפות את הבעל עד שהוא יגיד אני רוצה לגרש את אשתי בגלל בפנימיות נפשו הוא רוצה את זה. אוקיי, מסתכלים על השרש שלהם. אבל איך זה מסתדר עם הפירוש הפשוט? פירוש הפשוט הוא, יש בעיה. אבל בכל זאת, הבעיה היא שהם אמרו שהם לא יכולים לרדת למטה. יש בעיה עם עבודה באדמה והכל. הם לא יודעו, זה כמו היצר הרע שלוחם עם הקדוש ברוך הוא גם כן. לוחם עם שורשו. אותו דבר מרג, הם נחמו עם שורשם. הם לא רצו לרדת. יש עניין של בית שמאי בית הלל. בית שמאי אומר אסור. הם אמרו אסור ללכת לארץ ישראל. ביטול תורה והכל. אסור ללכת כמו בית שמאי. בית הלל. זה להתר, מייקל. אז כל בן יפונה וישוב בן נון, בסילל, עם חפץ בנו השם. בכדי לרד למטה צריכים אור גדול. בגלל צריכים את הכוח של גדול כדי לרד למטה. אז מה קרה? אבל אחרי זה שנפסק ההלכה כמו בית הלל, במקום בית הלל אין הלכה בית שמאי, אז אותו דבר אחרי שהקדוש ברוך הוא ומשה רבנו פסק שההלכה כמו כל בן יפונה וישוע בן נון,
זה נהיה רע. ובעזרת השם, בגלל שאנחנו נמצאים במדבר העמים, לא ללמוד מהמרגלים, כמו שהם נהגו בעילום המעשה, צריכים ללכת למעשה דיר בתחתנים, והמעשה הוא העיקר, ונלך לקבל פני משיח צדקנו תקף מיד ממש נאו. חי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, חי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, חי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד.